נתניה, מוצא שבת קודש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. יברך השם וינחם מן השמיים, ינוחמו האבלים, הילדים, הבת, הבן, אחים, אחיות, המשפחה, אוהבים ואוהבות. מן השמיים תנוחמו, אמן ואמן. קהל קדוש, אני הכנתי שיעור ושוב אני באמת אומר, אני... הגמרא אומרת במסכת חולין, ויש עוד כמה מקומות בש"ס שאומרת הגמרא, שאדם שומע על אבדה, זה כואב לו. שאדם שומע על צרה או גזרה קשה או מכה שאדם קיבל, זה כואב לו. אפילו אתה אחי, לא משנה כמה אתה אוהב, לא אוהב, מכיר, לא מכיר. אתה שומע שילד בן 10 נהרג בתאונת דרכים לפני שבת, כואב לך. אבל אומרת הגמרא, הכאב הזה הוא בדיוק כמה שניות. אחרי שנייה העובדה היא שאתה ממשיך, חי, אוכל, נושם, יוצא, משחק, עושה, ממשיך את החיים ברגיל. הגמרא אומרת שיש כאב גדול, והכאב גודל מתי? כאשר הכאב הזה הוא קרוב אליך. שאדם מאבד מישהו, או מישהו קרוב אליו נפגע, אז הכאב הוא לא דומה לרחוק. יש הבדל בין כאב של רחוק לקרוב. כאב של רחוק הוא רחוק ממך, הוא אחרי כמה רגעים עובר ממך. אבל כאב של אדם קרוב אליך הוא כאב שלא עובר ממך. ואם הוא עובר ממך, לוקח לו זמן לעבור. למה? זה כואב לאדם שהיה קרוב אליך. זה כואב לי כי היית קרוב אליי. אז באמת את האמא הזו לא הכרתי מלבד אותו שיעור על עולם הפוך. ראיתי שככה מורן הצדיקה באמת ביקשה מאיתנו לעשות שיעור על הנושא הזה, ואני נעניתי בחיוב ועשיתי נושא שבסוף השיעור הזה, למי שראה אותו, ברוך השם שהוא היה מתועד, האמא ככה דיברה איתי באמת כאמא לבן, כאחות לאח, ואמרתי לה, הדעות של כולם פה חשובות לי איך היה השיעור. בדרך כלל לא מעניין אותי נפגעים, נפגעים פחות, נפגעים יותר, העיקר שנפגעים בול. באותו זמן היה חשוב לי מאוד לשמוע שהשיעור הזה היה לה, מוקדש לה, לרפואתה, חלק מ... והיא אמרה לי שהשיעור הזה הוא כל כך נכון, היא כל כך פרגנה ש... היה לי כל כך שמחה את כל מה שהכנתי ככה להגיד. הכנתי מה שהכנתי, אבל דרשתי את מה שהיא הייתה הכי שמחה לשמוע. ואפשר להגיד הכל על כל דבר בעולם. אבל עכשיו הזיכרונות שישארו לנו זה, אם לפחות מהשיעור הזה, שעשינו שיעור. ואם יש זיכרון שלי נשאר מהשיעור הזה, זה שהשיעור שעשינו למענה, היא שמחה בו. היא שמחה בו, היא שמחה בנושא הזה, היא הסכימה עם הנושא הזה. היא אמרה שהלוואי כולם היו פה מבינים כמה הנושא הזה חשוב וכמה הכל נהיה הפוך. ועם זה באמת יצאתי מהשיעור. והיום שאני בא לכאן, אני יודע שאני בא לשיבה, אבל לא ידעתי לשיבה של מי. ושאני רואה את הבן ואומר לי, זה השיבה של אמא שלי, זה באמת כאב לי. נכון, זה לא קרוב קרוב אליי, אבל זה לא היה רחוק ממני. והכאב הזה באמת כאב לי, ועם הכאב הזה, אני אדרוש שיעור שהכנתי, נושא שלא דיברתי עליו אף פעם. אביר אנצומי, האהוב שלי, אחד באמת אנשים שאני אוהב, חבר איתם, ידיד נפש שלי, שלח לי יום אחד ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב על עניין של חדשים וישנים, שכמה הקדוש ברוך הוא הפוך מבני אדם. הקדוש ברוך הוא אוהב את הישן, אנחנו אוהבים חדש. הקדוש ברוך הוא נמשך לישנים, אנחנו לחדשים. הקדוש ברוך הוא אוהב ימי קדם וראשית, אנחנו רק את האחרית ואת האחרונים. ואני עשיתי מזה שיעור והכנתי אותו להיום. ושפגשתי את הבן המתוק, אמר לי, אפשר משהו מרבנו? אמרתי לו, את מה שביקשת כבר הכנתי. כנראה שאימא שלך כל כך רוצה שנמשיך בעקביות בנושאים האלה, אז זה מה שהכנתי. ואני לא אקריא את זה מניקוטי מוהר"ן, אלא בשפה שלנו, מכמה וכמה גמרות, מכמה וכמה ספרים. וכך אומרים רבותינו, לא ישכח אדם ראשית טובה, כי לא יזכור אחרית רעה. יש הרבה סוגי אנשים בעולם. טבע האדם לצערי שוכחים את הראשית, את ההתחלה. טבע האדם שוכחים את מי שהקים אותם, הרים אותם, חינך אותם וגידל אותם ועשה להם טובה. לא ישכח אדם ראשית טובה, שמא לא יזכר באחרית רעה. מי שלא יודע לזכור טובות ראשונות, הוא לא ידע לזכור טובות אחרונות.
ועל זה אומר רבי נחמן מברסלב, שהקדוש ברוך הוא שונה מבני אדם. בני אדם תמיד חיים את האחרון, את העכשיו, את המחר. הקדוש ברוך הוא חי את האתמול, את הראשון, את הישן. ולכן תמצא ותראה שיש בעם ישראל שנמשכים לחדשים, כמו לתורות חדשות, אמרות חדשות, ספרים חדשים, ידיעות חדשות, השגות חדשות, ואפילו חידושים חדשים שאינם בתורה קיימים. דברים שהקדוש ברוך הוא אסר עליהם בראשונים, ולכן צא וראה בסוף הדורות, שיהיו רבים סובלים סבל היום ונורא, עוברים משברים וייסורים, שאם היו מקשיבים לראשונים וחיים כמו אחרית, לא היו מסיימים רשעים, ארורים, ברעה באחרית. מה אומרים פה רבותינו? לצערי אני יכול לקחת את זה להרבה נושאים, לשלל שיעורים, אבל לכאן הכנתי משהו באמת כדוגמה לקהל הצעיר והמתוק. לצערי בני אדם קונים חולצה חדשה, והם בהתחלה שומרים עליה. מה זה, סוגדים לה? אם טיפה יש כתם, הוא יושב שבעה. הוא על החולצה שלו שומר. מה זה, הוא אוהב את החולצה? הוא רק קיבל את זה עכשיו. הוא רק קנה את זה, הזמינה את זה משיין. זה רק הגיע, אוי ואבוי אם זה מתלכלך. זה החולצה שלה, זה האלוהים שלה. זה הדבר החדש שלה. אומרים רבותינו, החולצה הזאת עובר יום, עובר יומיים, עוברת כביסה, עוברת שניים. פתאום, הלובש את החולצה הזו, הוא כבר לא כל כך אוהב אותה. הוא כבר לא כל כך סוגד לה, הוא גם לא כל כך שומר עליה. הוא פתאום יכול להוריד אותה ולזרוק אותה, הוא קצת מתלכלכת, אז יאללה, נו בסדר, עבר זמנה, בטל קורבנה. זה בני אדם. קונה רכב חדש, שומר עליו. מה זה עושה לו? פוליש וקס, מסטיק, סוכריות, לא יודע מה. איך הוא נהנה? ג'נטים. מה זה, זה של הצמיג הזה שעושה אותו מבריק? מה זה מבסוט? השתבח שמו לעד, הוא מבסוט מהחיים. מה זה מאושר? יש לו אוטו חדש, אומר רבי נחמן. יש לו אוטו חדש, בן אדם רואה אוטו חדש, אוטו חדש, הוא מבסוט. עוברים שבועיים, עוברים שלושה, עוברים ארבעה, האוטו החדש כבר לא חדש. אז הוא כבר פחות נמשך אליו, הוא פחות מנקה אותו, הוא פחות שם לו מסטיק. הוא כבר לא, המסטיק הזה כבר איבד את הטעם. זה כבר לא סוכריה, זה כבר אקמול. נגמר הסיפור. ואז מה מחפש? אוטו חדש. לא ככה הקדוש ברוך הוא, אומר הספר. והקדוש ברוך הוא שלא כך נוהג, אוהב את הישנים. והקדוש ברוך הוא אוהב את הראשונים. ומטפח אותם. ואוהב אותם. ומשקיע בהם. ואוהב אותם. התורה היא חדשה או ישנה? היא התורה הכי ישנה? אחרי התורה הזה באו ניו בייבל עם מחשימם וכל החדשות האלה, כל החדשות האלה הביאו דברים חדשים אחריהם, יצא מזה טוב? לא, ואנשים נמשכים לזה. אנשים נמשכים לתורה חדשה, אנשים נמשכים לדברים חדשים, אנשים נמשכים לצורות חדשים. קחו לדוגמה הורים וילדים. בטבע של הילד, הוא עכשיו בן 20, יש לו חבר, נתן לו הלוואה 5,000 שקל, איזה מבסוט הוא. זה לא חבר, זה אח. הוא יצא עכשיו לאיזה מסיבה, היה באיזה מסיבה עם חבר, שתו, אכלו, החבר אומר לו, מה, אני משלם, אני מזמין אותך, עליי. מה, אני אח? משלם עליו את ה-200 שקל מנה שלו, איזה מבסוט הוא. החבר הזה, הסיטואציה הזו היא חדשה. בן חבר, בן אח, בן לא יודע מה, מזמין אותו, הוא אומר לה, מבסוט, חדש לו. חוזר הביתה, בא לאמא שלו, אומר לה, מה, אתה אומר לי מה לעשות? מי שתגידי מה לעשות? מה, תגידי מה לעשות? מה אני בן 12? מה תגידי מה לעשות? מה, יאללה, די, מה, אני כבר לא ילד קטן, אותו, מה. אומר רבי נחמן פשוטו, תראה איזה מנובל אתה, תראה איזה לא בסדר אתה. חבר שלך עכשיו הזמין אותך, פעם ראשונה, קנה לך, עשה בשבילך פעם אחת, איזה אח הוא. אתה מוכן למות למענו, מוכן לשבת בשבילו, על איזה גבר אתה, אשריך. אבל האמא שלך מגיל אפס עשתה לך, נתנה לך, קילחה אותך, עשתה למענך, היית מוכן למות למענך. ואתה מדבר אליה כאילו היא סמרטוט רצפה. אומר רבי נחמן, ככה קדוש ברוך הוא ובני אדם.
יש הבדל עצום, בני אדם זוכרים אחרית. אני חיית עכשיו, עשתה לי טוב, אני מת עליך. אבל אלה שעשו לך טוב מההתחלה, שבזכותם נהיית 80 קילו מי שאתה, אתה לא זוכר אותם? אומר הקדוש ברוך הוא, זה הבדל ביני לבין בני אדם. וכך אומרים רבותינו, שהקדוש ברוך הוא אוהב את הבעלי תשובה, את אלה שחוזרים בתשובה. למה? כי זוכר להם את ראשיתם. זוכר להם את ההתחלה שלהם. הוא לא רואה אותם עכשיו צדיקים, אומר, יש צדיקים, זהו צדיקים, זהו צדיקים. לא, הוא אומר, אני זוכר להם שהם לא היו צדיקים. אני זוכר להם את ההתחלה שלהם, כמה הם היו רחוקים, ועל זה שהם כל כך התקרבו אליי, אני מת עליהם. מי היו אבותינו? אברהם. אברהם גדל בבית תרח. אברהם לא גדל צדיק. והקדוש ברוך הוא זוכר לאברהם ימי קדם, ימים ראשונים. אומר הקדוש ברוך הוא אברהם שהרחוק והתקרב אליי, אני זוכר לו את הרחוק שהוא היה. כי אם הייתי זוכר לו רק עכשיו שהוא חזר בתשובה, הייתי דן אותו לפי היום. אבל אני לא אשכח לו שהוא היה רחוק והוא התקרב. משה רבנו גדל בבית פרעה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מת על משה רבנו, למה? זה גדל בבית פרעה, איך אני אשכח לו את זה? זה גדל בבית, תחשוב שאתה גר בבית של ליברמן. תחשוב שאתה חונכת בבית ליברמן. תחשוב שאבא שלך זה אביגדור. ואחרי כל זה אתה חוזר בתשובה, אתה יודע איזה אופציה, אתה יודע מה בני אדם יגידו? זה מה, הבן של אבי, זה מה, זה נראה את אבא. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, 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 אני ההפך. אני אוהב לראות את הישן, אני אוהב לראות מאיפה באת, מה עברת, ושבסוף התקרבת אליי, אני מת על זה. אני אוהב את זה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, תראה בני אדם, מועסים בטובה ראשונה, אך נזכרים באחרונה ומוצאים רעה. תראה אישה, תראה גבר, תראה חברים. הוא שכח את החברים הראשונים שלו, את אלה שאלו אותו, תמכו בו, פתחו לו, עשו לו, עשו למענו. עכשיו פתאום מצא לו איזה מטטה חדש, מצא לו איזה משהו חדש, זהו, שכח את הראשון שלו. אומר רבי נחמן פשוטו, זה ששכח את הטובה הראשונה שלו, ישכח גם לטובה האחרונה שלו, ובסוף ימצא רעה. כל האנשים שמוצאים היום רע זה מסיבה אחת, כי הם שכחו מי היטיב איתם בראשונה. תזכרו את זה. זה כלל של רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן. ורבי נחמן אומר, ההבדל בין בני אדם לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לא שוכח את התחילה. האנשים הכי מוערכים היום בעולם, זה אנשים, תזכרו את זה, אני לא אומר את זה אני, זה אומרים, הגדולים שבגדולים שבפסיכולוגים, אומרים האנשים הכי מוערכים בעולם, האנשים שהכי הכי כיף להיות החבר שלהם, שהם לא שוכחים את מי שהתחיל איתם. הם לא שוכחים את זה שהיה איתם. לכן בסוף הם עדיין איתם, הם לא לבד, הם עדיין בטובה ולא ברע, כי הם לא מעשו בראשית, לא נזכרו רק באחרית. כי מי ששוכח התחלה, מוצא רע בסוף. ילד שלא מעריך את מי שעשה למענו, הוא ילד שבסוף ימצא את עצמו לבד בחיים. ילד שלא מעריך את מי שהתחיל ונתן לו וגידל אותו וקילח אותו והכיל אותו והלך לעבוד בשבילו ועשה בשבילו, זה ילד שהוא נקרא כפוי טובה, הוא לא ימצא טוב בחיים. חבר שלך סידר לך עבודה טובה, זה התחלה. נתן לך, השקיע בך, דיבר עם המנהל, מה עשה? זה התחלה. אתה טיפה התקדמת, שכחת אותו, זהו, כבר לא קיים. אומרת התורה, דע לך אחד כמוך, אחד כמוך הוא לא בצל האלוקים. אתה לא בצלם הקדוש ברוך הוא. אתה לא בצלם השם, אתה לא כמוהו בכלום. אתה רוצה להיות כמוהו? אל תשכח ראשונים. אל תשכח את ההתחלה. כי מי שזוכר את ההתחלה, זוכר גם את הסוף. אבל מי ששוכח מההתחלה, הסוף שלו הוא רע ולא מתוק. תראו את זה בכל דבר. התורה שלנו היא ישנה, היא ראשית. אם היינו שומרים אותה כמו שהיא, ולא ממציאים חידושים והחדשות וכל מיני דברים חדשים, לא היינו מגיעים למצב שאנחנו ככה כמו שאנחנו נראים היום, סובלים, מדוכאים, בלילה בוכים. עכשיו, אתן לכם איזה משהו יפה. אדם עובר תאונת דרכים, לא עלינו. מאבד הכרה באוטו. מישהו נוסע ליד, רואה אוטו שבור עם בן אדם שנכנס במעקה בטיחות בטון.
הבן אדם באוטו מפרקס. ההוא שעצר לידו הוא לא איזה פרמדיק, הוא גם לא רופא בכיר, יש לו בסך הכל מכשיר טלפון מיד. מה הוא עושה? אמבולנס. נכון? כל אחד מאיתנו מה הוא עושה? אמבולנס. דבר ראשון מזמין אמבולנס, יוצא לבן אדם, מנסה לדבר, לראות מה הולך לעזור, גם אם הוא יודע, לא יודע, אבל מה הוא עושה? אמבולנס. מגיע אמבולנס, רואה את הבן אדם אנוש על הרצפה, בלי דופק, בלי הכרה. מה הדבר ראשון עושה הפרמדיק? אחיה, לא עוזר מכות חשמל. שובר אותו, מכה אותו, מתעלל בו רק מה שיקום. השתבח שמולה עד 40 דקות על הכביש, החיה אותו. מהר לאן עושים? טיפול נמרץ. טיפול נמרץ, ייצבו אותו, המצב שלו התייצב, ישר פרופסורים, מנתחים, ניתוחים, אורתופדיה, כירורג, כל מה שלא משנה הוא עבר. עובר חודש, עובר חודשיים, משחרר מהבית חולים, הולך לרעננה, נוסע לרעננה, מקום שנקרא בית לוינשטיין. שם עוברים שיקום. עובר את השיקום חודשיים, שלוש, משתחרר. עכשיו אני אתן לכם עובדה, לא להיפגע. אני יודע שיש הרבה אנשים שנפגעים, אבל לא להיפגע. עובדות לרוב בשטח. האדם שהשתחרר מבית לוינשטיין, הוא היה חודשיים באשפוז, שלושה חודשים בית לוינשטיין. אני רוצה להגיד לכם, רוב האנשים שאני מדבר איתם, בין בבית לוינשטיין, בין בבתי חולים, בין אחרי שהשתחררו, הם מכירים טובה והערכה ופרחים ומכתבים ותעודות ותמונות ומה לאלה שטיפלו בו בסוף. בית לוינשטיין, תודה רבה על הטיפול המסור. למאשפזים, תודה רבה על האשפוז ועל הדוקטור שניתח אותי בהצלחה. אני טועה? לא טועה. אתם יודעים איזה שני אנשים, הם היו שם דקה וארבעים דקות, הכי קצת מכל החצי שנה שהוא היה במה שהוא היה. הם זה שתי אנשים ששוכחים אותם לרוב. אפילו לפעמים לא יודעים מי הם. אבל הם שתי אנשים שאם הם לא היו, לא היית. טבע האדם לזכור את אלה שטיפלו בו בסוף. אבל מי היה המתקשר? מי היה זה שהחיה אותך? זה היה המטלפן והפרמדיק. זה אומר רבי נחמן, אומר רבי נחמן, טבע האדם זה לשכוח מהראשונים. ומי הם הראשונים? הם הכי חשובים, בזכותם אתה חי וקיים. בזכותם אתה עומד. תראה לי פה בן אדם שיצא מאיזה משהו, אומר, וואלה, אני מחפש את הפרמדיק. וואלה, אני מחפש את מישהי טלפן. אני מת למצוא אותו, להגיד לחיים שלי זה שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, וככה הם מזכה הרבים, ככוכבי השמיים, שהם באים ודורשים מוסר, ומנסרים בגופם של ישראל, כלשון מוסר, מה זה מוסר? מסור. מעבירים מסר, ומייסרים את הקהל שיושב מולם. ובזה שמייסרים ומעברים מסר, הם בעצם אוהבי עם ישראל. ככתוב בספר משלי, מוסר בני, אומר השם יתברך, אומר שלמה המלך במשלי, מוסר השם בני, אל תימס ואל תקוץ בתוכחתו. מי שנותן לך מסור וחותך בבשר החי ואומר לך איפה אתה לא בסדר, אל תשנא אותו. מי ששר אותך מרע ורוצה להביא אותך לטוב, אל תשנא אותו. מי שרוצה להעביר אותך יסורים, אומר לך, מה שעשת אתה תשלם. ואתה אומר, הוא אומר לי ככה, אני שונא אותו. למה אתה שונא אותו? אם היום אומר לך את זה אדם בחוץ, שאתה רוץ לכביש, ויש לך רמזור אדום, ואתה רץ לכביש בזמן של ההוא עם הלמבורגיני, יש לו ירוק, אתה לא היית שונא אותו, היית אומר לו תודה, כי אתה מציל אותי לא למות. אומר שלמה מלך, ולמה אתה שונא בני אדם שמהירים לך על הרעה שלך, שמהרעה שלך אם לא תסור ממנה, תמצא רעה גדולה ממנה. וזוהי דרכה של תורה, אומר רבי נחמן. וכך מובא בכל ספר דברים. היום הרב ישעיהו פינטו חידש את החידוש הזה לקרוא ספר דברים. הוא אמר לכולם לקרוא ספר דברים. וזה דבר שהוא חידש אותו מקדם, שכבר אמרו רבותינו כמה ספר דברים חשוב לקרוא ולקיים. למה? מה זה כל ספר דברים? זה הכל מוסר, הכל תוכחות, הכל עונשים, הכל אם לא תעשה ואם תעשה ומה יקרה ואיך יקרה. למה? כדי להציל את הבן אדם מהאחרית, שלא תשכח מהי ראשית. לכן התחילה התורה במילה בראשית ברא אלוקים. שלפני שאתה עובד את אלוקים, תזכור, יש ראשית. יש התחלה לכל דבר, את ההתחלה אל תשכח. אף פעם אל תשכח מי גידל אותך.
אף פעם אל תשכח מי חיתן אותך. אף פעם אל תשכח מי קנה לך, עזר לך, הלביש אותך, האכיל אותך וטיפל בך שהיית חולה. אוי ואבוי לך אם תשכח אותם, כי עכשיו יש לך מטפל חדש. אל תשכח לעולם שאתה מטופל ואתה מאורגן ואתה מסודר ואתה כמו שאתה היום, כי היו לזה אנשים שהתחילו את מי שאתה עכשיו. בכל דבר בחיים. שלא נהיה כמו בני אדם בדור שלנו, אוהבים חידושים וחדשים. כי שום דבר בחידושים, אומרת הגמרא, לא מוצאים בהם טובה בחיים לאדם. כל מה שהיה פעם טוב, תאמינו לי, הוא טוב גם להיום. ואם מישהו חושב שהדברים החדשים שיש היום, הם יטיבו איתנו, הם מטיבים לנו, הוא טועה בהם בגדול. כי אין חדש וטוב. אין חדש וטוב. יש יום חדש. אבל תזכור שהשמש זורחת באותו מקום כמו אתמול. שים לב לבריאה. השמש זורחת, שוקעת כל יום מחדש. אבל היא חוזרת על עצמה כמו בתחילה. היא לא משנה כיוון. שלא נשנה כיוון גם אנחנו. שלא נחשוב שעכשיו, בגלל שכולם עושים את זה, אז אפשר. כולם עכשיו הולכים, יש טרנד. חזייה ומכנס, ברחוב. הולכות בחורות עם חזייה ומכנס. אז יאללה, מה, כולם ככה, אז דבר חדש, כולם עושים, יאללה, גם אני. יש תורה ישנה. צניעות. קדושה. תארה. לא, אבל זה מיושן, אבל זה ישמור עליך. לא, אבל זה לא, אבל זה ישמור על המשפחה שלך. לא, אבל זה ישמור לך על הילדים שלך. לא, זה ישמור לך על הבית שלך. אם יש מישהו פה שחושב שהחדש הוא ממציא, הוא טוב מהישן, הוא טועה. הוא טועה בגדול. בכל דבר בעולם, אם אתה ממציא מודה חדשה, ממציא שיטה חדשה, ממציא דרך חדשה, כל מה שתמציא חדש, תדע לך, אתה תיפול בו. כי יש דרך אחת ישנה, דרך המלך היא, וככה כותב החידה הקדוש, 32,000 דרכים יש בעולם, כולם מובילים לגיהנם, ואחד מוביל לגן עדן, וזה דרך הישן. אני רואה אנשים נוסעים על רכב אספנות, זה רכב ישן או חדש? ואיזה מבסוט הוא? אין לו גיר באוטו. אין לו וינטילטור. והוא נוסע לך, אפשר. ואתה רואה מישהו עם מייבח ומזגן, מה זה מזגן? מקפיא. יש לו מקרר מאחור השירותים בצד ימין. והוא כל היום מקיא, בוכה, אין לו חיים. למה החדש הוא לא השמחה, אלא הישן הוא השמחה. איך אמר לי איש שאני מאוד אוהב? אמר לי, יש לי אישה כל כך טובה, אני כל כך אוהב אותה, יש לנו חיים כל כך יפים, זוגיות כל כך יפה. כן, אומר, מדי פעם רבים, אבל הרוב שלנו זה שמחה וחיים ושלווה וחברות ושותפים, ואנחנו עושים הכל ביחד. אתם יודעים, אני מסתכל עליו ועליה, איזה בחור יפה הוא. הוא אחד הבחורים היפים באמת, ואני מעריך יופי, הוא בחור ממש יפה. ואשתו, בוא נגיד ככה, בשפה שלנו, היא לא מיס יוניברס. ואני תמיד אומר לו, תגיד לי, מה מחזיק אותך איתה? מה מחזיק אותך להיות רק שלה? הוא אומר, תראה, יש הרבה דברים חדשים, כל יום יוצא חדש. אחד יוצא עם פוני ימינה, אחד עם פנס בצד, אחד עם מגיל בגבה, אחד עם 6, 8, 9, 10 ריבועים. כל יום יוצאים משהו חדש, כל יום ממציאים יופי חדש, כל יום משהו חדש, כל יום גשמי חדש, כל יום. הוא אומר, החדש לא נגמר. הוא אומר, אם אני אלך על החדש, אני אאבד את הישן, והישן הכי טוב לי. הוא אומר, נו, אני אהיה עם החדש, אני אוהב את החדש. אחרי שאני אהיה עם החדש הזה, אני ארצה עוד חדש, ועוד חדש, ועוד חדש, ולהתחדש, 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 ומתחדש. הוא אומר, הכל זה חידושים, אבל מה עם הישנים? הוא אומר, אני בחיים לא אאבד את הישן בשביל חדש. כי הישן כבר הוכיח שהוא הכי טוב לי. התורה הוכיחה שהיא הכי טובה. היא הכי טהורה, היא הכי נקייה, היא הכי שומרת. והחלפנו אותה בכל מיני אמונות חדשות, המצאות חדשות, בכל מיני דרכים חדשים. זה אומר רבי נחמן. אל תהיו כבני אדם, אלא תהיו כצלם אלוקים, בצלם אלוקים. ומה זה בצלם אלוקים? אוהב את ההתחלות, את הישנים. תראה הקדוש ברוך הוא איך אוהב את האבות שלנו.
תראה איך הוא אוהב את אברהם. אנחנו עד היום, עד היום. מה, אין צדיקים? בכל דור ודור יש צדיקים. כל דור ודור יש צדיקים. רבי נחמן זה אחד מאה. אבל כשאתה עומד בתפילת העמידה, לא משנה מי תהיה, אפילו חסיד ברסלב. אתה אומר, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. למה? הקדוש ברוך הוא סוגד לראשונים. הוא אומר, נכון, כל אלה רבי נחמן וכל הצדיקים שבאו אחרי אברהם, כל הצדיקים, הם באו כבנים של, המשך של. לכן אתה לא יכול להגיד אלוקי רבי נחמן ואלוקי הבעל שם טוב ואלוקי הבבא סאלי. אומר, אלה קדושים, חס ושלום, מן אנחנו, אני, מי שיודע, רבי נחמן שלי זה קודש קודשים. אבל הקדוש ברוך הוא, מה משתמש? אברהם, יצחק ויעקב, למה? אני לא שוכח ראשונים. אני לא לוקח את האחרונים ומחליף בראשונים, לא. האחרונים אחרונים הם, אבל ראשונים ראשונים. אפילו הלכה אי אפשר לפסוק אמורה על תנה. למה תנה זה ראשון? זה הראשון, זה לפני. לצערי היום, את מכירה חברה חדשה? החברה הישנה, את זורקת אותה. ככה זה היום. היא מכירה מישהי חדשה? הישנה כבר לא קיימת. הקודמת פעם בשבוע, סתם נזכר ש... היי, מה שלומך, מה איתך, מה זה? אבל מה עם הישן? אתה יודעת כמה באות אליי בשיעורים אחרי מדרשייה? ואומרות, אני פגוע מאיזה חברה, לא יודע, למחול, אבל מה קרה? היא הכירה איזה מישהי חדשה, ומאז שהיא הכירה, אנחנו 13 שנה חברות. מאז שהיא הכירה אותו חודש, חודשיים, נעלמה. למה זה קורה? כי אנחנו שוכחים מהראשונים. ומי החשובים ביותר? הראשונים. הראשונים לא רק חשובים. אומר בעל התורים, אומר, הם גם הנאמנים. האנשים הכי נאמנים, שהם לא בועטים בתחילה. לכן בסוף הם נשארים עם ההתחלה, ולא נשארים לבד. תראה את כל הדור הישן. אנשים שיש להם חברים מילדות. עד היום חברים שלהם. עד היום ביחד עושים הכל. ותראה את הדור שלנו, שאוהבים כל יום חדש. בסוף נשארים לבד. בסוף נשארים בדד. מבודדים, נבגדים, בוגדים. כי אחרי השיעור הזה דבר אחד תזכרו. אל תבעטו בראשונים. לא בתורה שהיא ראשונה. לא בהורים שהם ראשונים. לא בחברי ילדות שהם ראשונים. לא במי שסידר לכם עבודה ראשונה. תזכרו אחרי השיעור מי עשה לי. מי העלה אותי. מי עזר לי. מי תמך בי. מי עשה לי בהתחלה. בגלל זה אני איפה שאני היום. כי אחרת אנחנו בגדר, המשיב רע תחת טובה, לא תמוש רע מביתו. כל הרע שאדם רואה היום בבית שלו, כי הוא שוכח ממי התחיל איתו, מי נתן לו, מי העלה אותו, מי החזיר אותו בתשובה. היום הוא אומר לך, לא, הרב שלי זה הרב שלי, אבל מי החזיר אותך? זה שצלצל אליך לבוא לשיעור, זה ההוא ליד הרכב שלך. והפרמדיק זה מי שהחזיר אותך בתשובה. ואתה שוכח מי יחיה אותך, מי תלפן להחיות אותך. אתה רק זוכר היום שאתה יושב שחור לבן על הכיסא, ואתה כל היום לומד גמרא, וזה הרב שלי, לא, לא, הוא זה לא, ומי אתה מזלזל? במי שיחיה אותך. אחד כמוך אומר את התורה, מסיים מחרית כרעה, אתה תסיים בסוף רע. אין לך הכרת הטוב. אני מכיר אנשים, יש לו חולצה, איך הוא שומר עליה כבר 30 שנה? אם היא חס ושלום נקרעת, נקרע לו הלב. לא כי הוא קמצן. הוא רגיל בה, הוא מעריך אותה. זה האנשים הכי ישרים בעולם, תראו את הקיבוצניקים. אפשר להגיד עליהם מה שאתם רוצים. שונא דת, שונא יהדות, אנטי, שמנטי, מה שאתם רוצים, צודקים. אבל תראו לכם, זה האנשים האלה מחזיקים מעמד בחברות, בנישואים, עם הילדים. למה? הם לא בועטים בראשונים. אני מכיר הרבה אנשים כאלה. תראו אותם, יש לו את הרפת שלו, יש לו את החלקה שלו, יש לו את הטרקטור שלו, יש לו את הסנדלים משנת 72. עד היום 40 שנה, 50 שנה עוד מעט, הוא לא מוריד, הוא לא מחליף אותם. הוא אומר, שמע, אני בן 70, מגיל 18. מגיל 18, אני אותה מידה, למה נחליף? בסדר. ואם אני אחליף חדש, זה יעשה לי טוב? מבסוטי מה שיש לי. זה האנשים שהכי אפשר לסמוך עליהם. מי שמבסוט בראשונה. רבי נחמן אומר את זה. מצא את האדם שמבסוט בהתחלה שלו, מבסוט בראשונה שלו, מבסוט בראשונים שלו, מבסוט בחברי ילדות שלו, לא מחליף אותם. דה לך, אומר רבי נחמן, זה תסמוך עליהם. אדם שמעריך את ההורים שלו,
אומר לך, זה אבא ואמא שלי, מה זה? זה עשו הכל למעני. זה ראשונים ואחרונים אצלי. תאמין בו. אתה רואה בן אדם, חוזר בתשובה, נאמן לקודשי הבריחו, אומר לך, נלך בדרך הישנה. סמוך עליו, תאמין בו. הוא הולך בדרך הישנה. קחו מהשיעור הזה רק דבר אחד. אין כמו הדרך הישנה. אין כמו התורה הישנה. אין כמו הדברים הישנים. הם הדברים הכי נכונים והכי מתוקים והכי מוליכים את האדם לדרך המלך, דרך אלוקים, דרך החיים. אפילו קחו אתכם, קחו את הסבא שלכם. קחו את הדרך שהם ראו, קחו את הדרך שהם הלכו, וקחו את הדרך שלנו. שלהם ישנה, אנחנו רק המצאנו דרכים חדשות. לסבא שלנו לא היה ברים ולא היה דיסקוטקים, ולא היה איפה לעוף באוויר ולשתות, כבר לא וודקה ורדבול, אבל ג'ין טוני ומו הבט, ובום, ובום, וראינו מה יצא מכל הבומים האלה במקומות החדשים. טוב לא יצא משם, אמא רחל לא יוצאת משם. אבל מה זו דרך ישנה? שיעור תורה. דרך אגב, יש פה משהו שכתבתי, אני לא יודע אם אני אספיק אותו, אני כבר, אם פעם מישהו החל לי גיהנום, שידע שעברתי את זה פה במוצאי שבת. אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, אומר, וכך כל דרך ישנה שגם היום בחדשים עושים אותם, דע לך עדיין היא הדרך הטובה. מה זה הדרך הישנה שגם עושים אותם? לצורך העניין, שיש שיבה כמו היום. בשיבה, היה פה מישהו שדיבר על חילול שבת? היה? לא על חילול שבת, על דברים אחרים. כמו? כשנגמר השכל מתחיל האמונה. לא, לא, לא. היה פה משהו שהוא נגד הדרך הישנה פה בסוכת האבלים? לצורך העניין, היה פה מישהו אמר, נגיד כמו, נגיד עכשיו בא לפה איזה אבא מגויים ביתנו, והוא אמר פה, יש מצווה גדולה לעילוי נשמת להניע אותו בשבת. לא שמעת דבר כזה. אוקיי, היה פה מי שאמר, אחרי שתיגמר השיבה, יש מצווה לעשות 4 ליטר וודקה רדבול בבר של שמוליק. אין בעיה. זאת אומרת, פה במקום הישן הזה, למה הוא נקרא ישן? כל מנהגי ישראל הם נקראים מנהגים ישנים. מה זה מנהגים ישנים? הלכה למעשה, אנחנו יושבים פה עכשיו שיבה. יום שני, אמא נפטרה, קברתם אותה. יושבים שיבה. בשיבה פה מה יש כל השבוע? דברי תורה. נכון? דברי חיזוק. יש פה דברים בקדושה ובתארה. אנחנו יושבים נשים בנפרד, גברים בנפרד. אנחנו שומרים על העיניים, שומרים על הקדושה, על התארה. לפחות בהדרשה אנחנו מתחזקים. אבל זה דרך ישנה. זאת אומרת, אנחנו עושים משהו שהוא ישן. יש גם היום, לא צערנו, אנשים שמחדשים. יושבים שבעה רק 3 ימים. או מקצרים ליום. או לא יושבים שבעה. או לא רוצים שישבו שבעה עליהם. יוסף שילוח, שחקן קולנוע ישראלי. הוא ביקש אחרי שהוא ייפטר, שישרפו את הגופה שלו, ולא ישבו עליו שבעה, ולא יעשו לו הלוויה יהודית. זאת אומרת, הוא בחר דרך חדשה שהיא לא ישנה. מישהו מהדרך החדשה שלו למד שם משהו, התחזק? לא. נשאר כופר וכפר עוד יותר. אבל פה הלכנו בדרך ישנה. דרך ההלכה. הבת עם חולצה קרועה, הבן עם חולצה קרועה, יושבים על הרצפה, שבוע שלם של דברי תורה, שנת אבל, זו דרך ישנה. אפילו בדרך הזו, אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, אפילו בדרך הזו תמצא כמה טובה יש, שמכאן אתם תתחזקו. הרי תראו, בין אם החיה שר חיים או 120, בסופו של דבר כולם נפטרים. אף אחד לא נשאר. השאלה רק מה לקחנו איתנו. השאלה מה לקחנו איתנו, ואני בטוח אחרי שהכרתי את אמא, אז היא לקחה איתה את הכי טוב שבעולם. זיכרונות ודברים טובים, ואת הכי טוב שיש בעולם. הכי טוב. אבל יש לה יתרון שאני לא יודע אם יש לנו אותו. היא לקחה דרך ישנה. דרך של מוסריות, ערכים, דרך ארץ. והיום שאנחנו נפגשים פה בשיבה שלה, אנחנו עדיין באנו למקום שהוא דרך ישנה. כי הדרך הישנה זה לימוד תורה. תורה היא נקראת ישנה. לכן כל החיים היא תאיר אורה. כל החיים תהיה אור. אפילו בדור האחרון.
כמה צריך להעריך את זה? שיבה זה דרך ישנה. ללכת לבית מדרש זה דרך ישנה. ללכת למדרשייה זה דרך ישנה. ללכת לבית יעקב, אישה הולכת, זה דרך ישנה. ללכת לאוהל יעקב, זה דרך ישנה. ותמיד תמצא שם טובה. כשאישה הולכת לשיעור תורה, היא לא תצא שהיא קורה. כי זו דרך ישנה. כשאישה תלך לשיעור תורה, היא לא תצא שם חס ושלום עם איזה בחור שהיא לא מכירה. כי זו דרך ישנה. אישה שתלך לשיעור תורה, היא לא תהיה אישה יותר רעה, או המידות שלה יהיו יותר רעות. הם יהפך, הם ישתנו, הם יתהפכו לטובות, כי זו דרך ישנה. אבל אם אישה טובה, תלך למקום חדש, כמו לאיזה בר, לשתות, להכיר, חברים, ידידים, דיסקוטק, ריקודים, זו דרך חדשה. כמה שטובה היא לא תהיה, היא תגיע בסוף לרעה, כי הלכה בדרך חדשה. תמיד תזכור, הדרך הישנה היא הדרך הכי טובה לכל אדם בעולם. על אחת כמה וכמה לנו היהודים. זו דרך אבותינו הקדושים. וזה מה שאמר לסיום רבי נחמן ברסלב. אני חידוש שעוד לא היה בעולם. ולמי שקצת למד רבנו בשיקול דעת, בתובנות, בהבנות, ולא עם דומיינים. מי שמת למד רבי נחמן, מי שצריך ללמוד. אבל למד רבי נחמן. למד, יודע, יודע עם מי ללמוד ליקוטי מוהר"ן. לא עם איזה מתלהב אחד שפתח ליקוטי מוהר"ן והמציא אותם מחדש. עם אנשים בני 80, 90, ברסלבים אמיתיים. לא אנשים שעושים בושה מהתורה. וככה אומר רבי נחמן, אני נשמה שלא ירדה לעולם נשמה חדשה. באמת הכוונה של רבי נחמן הייתה, יש צדיקים אמיתיים, אמיתיים כמו רבנו, שיכולים להחמיא לעצמם וזה לא מהגאווה, ולא מעט כאלה ראינו שבסוף ימיהם אמרו על עצמם דברים גדולים, כי זו באמת ענווה אמיתית. אדם צריך לדעת את מקומו, אבל לא בתחילה אלא בסוף. כי שהראשית שלו טובה, וההתחלה שלו והאמצע והכל עבר טוב, רגע לפני שהוא נפטר, הוא יכול להגיד על עצמו דברים מסוימים, וככה כבר מצאנו גדולים, גדולים מאוד שאמרו, ומותר להם, וטוב שאמרו. יעקב אמר, אני יודע את האחרית, אני יודע את הקץ, אני לא יכול להגיד לכם. זאת אומרת, זה שאתה אומר שאתה יודע את הקץ, אתה יודע משהו, אתה גדול במשהו, אתה לא אומר. רבי נחמן אמר, אני חידוש שעוד לא ירד לעולם כמותו. מה הכוונה של רבי נחמן הייתה? הכוונה של רבי נחמן הייתה, שאני לא דבר חדש, אני לא חדש. אני חידוש, אני באתי לחדש את דרך אבותינו. מה שהרבה הרבה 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 שכחו מאז אבותינו עד היום, אני באתי לחדש את זה ולהעלות את זה מחדש. ומי שראה הספר השתפכות הנפש, אז ראה שכתוב את כל סדר המתבודדים, מהאדם הראשון, עד האחרון, כולל הנביאים והנביאות והנשים והגברים, כמה כולם היו מתבודדים? על כל אחד ואחד מפורט כמקור מהתנך. רבי נחמן מה בא לעשות? בא לחדש ימים מקדם. זאת אומרת, הוא בא להזכיר לנו את מה שאנחנו שכחנו. אומר רבי נחמן, אני חידוש שעוד לא ירד כמותו לעולם. זאת אומרת, מאז שאבותינו כבר לא כאן, אני באתי לחדש לכם את הדרך שלהם, כי רק בדרך שלהם נלך. ואם בדרך שלהם נלך, נלך למקום טוב יותר. בין בעולם הזה, בין לעולם הבא. אז בעזרת השם, אני מקווה שהתחזקנו בשיעור. אני מקווה שקצת נגענו בלבבות ובנשמות שיושבות כאן. באמת לא הייתה מטרה אחרת מלבד מטרה אחת. שנעריך את הישן. נעריך את הראשונים. נעריך את ההתחלות. נעריך את מי שדיבר איתנו. מי ששמע לנו. מי שהקשיב לנו. מי שטיפח אותנו. נכון שעכשיו נהיינו גרנדיוזים, מולטי מיליארדרים, אבל בואו לא נשכח את אלה שנתנו לנו את המאה שקל להתחיל. בואו לא נשכח את אלה שקנו לנו את החולצה הראשונה. בואו לא נשכח את אלה שבזכותם נהיינו מי שאנחנו היום. נכון? לא המשכנו איתם כל החיים, אבל זה לא אומר שצריך להחליף אותם או לשכוח אותם. כי אם נחליף אותם, נשכח אותם, נבעט בהם, אנחנו בועטים בעצמנו. כי יום יבוא ויגיע, כמו שעשינו להם, יעשה לנו, ובזה אני מסיים, הקדוש ברוך הוא. כי מי ששוכח מהראשונים, וזוכר האחרונים, גם אותו הקדוש ברוך הוא לא יזכור. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שכחת את ההתחלה, אני ההתחלה. אני בראתי אותך, אני עצרתי אותך.
אני ברא את העולם, יצרתי אותו. אני יצרתי נורמה. אני יצרתי טבע, אני יצרתי הלכה. אתה זלזלת בזה? אתה בעת בזה? רצת להמציא המצאה חדשה? דע לך שראשונה בראשונה בי פגעת. ואל תחשוב שאחד כמוך עוד יראה אחרית טובה, אלא כמו הפסוק שאמרנו, אחרית רעה. שלא נהיה משיבים רעה על הטובה. שנזכור את הטובות שעשו לנו. ולא משנה מי זה. חבר, שותף, אישה, ילדים, הורים, קודשה בריחו, רבנים. טבע האדם לשכוח את השיחת טלפון. מי הביא אותך? מי יזמין את הפרמדיק? טבע האדם לשכוח מי יחיה אותו. את מי הוא זוכר? את זה שטיפל בו חודשיים ושלושה וארבעה. אבל אם לא היית מגיע לשם, אם לא היה את הראשונים. לא הייתם מגיעים לאן שאתם היום אם לא היה לכם את ההורים. לא הייתם מגיעים לאן שאתם עכשיו אם לא היה לכם חברים שעוזרים. אז עכשיו שאתם כבר איפה שאתם, אל תשכחו את הראשונים. וזה בעצם תכלית העם היהודי. ישנים אנחנו. ואין כמו להיות ישן. הלוואי וכל הבנות פה יהיו ישנות. תאמין לי, פחות דמעות, פחות כאבים, פחות יסורים. כי עם איך שהיום הן מתלבשות, עם איך שהיום הן מתנהגות, לאן שהיום הן יוצאות, את מה שהיום הן רואות, את מה שהן שומעות, זה חדשים. ואנחנו רואים לאן הם מגיעים מהחדשים האלה. לשום מקום טוב בחיים. סבתא שלי לא רקדה, לא שתתה, לא התמסטלה, לא היה לה ציפורניים 40 סנטים. גם לא קעקועים, גם לא אקסים. וסבתא שלי עם שמחה נפטרה מהחיים. היא הלכה בדרך ישנה. הלכה עם כבוד, עם מוסר, עם ערכים, עם שם טוב. מכל השמן טוב שהיום מורחים עלינו. ואנחנו הגענו לאן שהגענו בחיים. אז כל החדשים שהם אתם רואים ומתלהבים, זה חדשים מתונפים. זה חדשים שלטוב לא מובילים. כי יש דרך אחת בחיים. דרך המלך. והיא דרך הישן. היא דרך הצניעות, הקדושה, התארה. כבוד של אישה. זה כבוד שאין לו תחליף. ואם נחליף את הכבוד בבושה של היום, לא בכדי ככה אנחנו נראים. וברוך השם, יש לנו ספרים ויש לנו רבנים טובים ללמוד מהם את דרך אבותינו, דרך ישנים. הלוואי ונהיה אלה ששומרים על הראשונים, שומרים על ההתחלה, שומרים על הראשית, ואלה ששומרים עליה גם אחרי טובה יהיו. קהל קדוש, משפחה קדושה, אני מדבר אליכם גם אליי, כן? לא חס שלום. גם אני איפשהו בדרך שכחתי. גם אני איפשהו בדרך שכחתי מהראשונים. לכן אנחנו חוזרים בתשובה כל יום, מתחזקים. גם אני יש לי, אמרתי קעקועים, וגם אני יש לי קעקועים. וגם אני עשיתי וראיתי וחוויתי דברים. אבל זה לא אומר שאנחנו אומרים להישאר שם עם כל החידושים ולהתחדש. אפילו הסמארטפון שנקרא טלפון חכם, עשה אותנו טיפשים. אפילו החדשים האלה גרמו לנו להיות משוגעים. אני רואה אנשים עם טלפון בלי סמארטפון, מבסוטים, נמצאים עם ארבע חולי קורונה, אף אחד לא מזהה אותו שהוא היה עם חולים. אלה שנמצאים החולים ויש להם טלפון חדש וחכמים, שבועיים בידודים. הוא מזהה את הדבר שהם עולה. עזבו רבותיי, כדי חלצה. אבל כל דבר בחיים שתרצה חדש, תאהב חדש, וכל יום נתחדש ותשכח מהישן, דע לך, אתה תאבד את הדבר האמיתי. תאריכו את מה שיש. הילדים פה, תאריכו את האמא שהייתה לכם. כי הייתה לכם אמא טובה, מיוחדת, מיוחדת במינה. באמת בת ישראל יקרה קודש, שבטוח אני, שהקדוש ברוך הוא שכתף אותה, לא כתף אותה בשביל שום דבר ואף אחד, אלא כתף אותה בשבילו. ועל זה נאמר במדרש, הקדוש ברוך הוא כגנן, שיורד לגינתו בערוגתו, וכותף את הפרי היפה ביותר שמצא לו. למה כתוב שמצא לו? למה פירות רגילים מוכרים בשוק. פירות רקובים, או נותנים לאחרים, או שמים בשמש, או מוכרים בזול. אבל פירות יפים הגנן לוקח לעצמו. ודאי לי שהקדוש ברוך הוא כתף אותה, כי עם כל מה שקורה היום, ועם כל מה שנשאר פה היום, אז הקדוש ברוך הוא כותף את היפים כדי להשאיר לעצמו. כגנן בגינתו.
כך ודאי לי שהקדוש ברוך הוא היה בעולמו עם המקרה של אמא שלך. ולכן היא כבר לא כאן איתנו. כדי שאנחנו נדע שהיא במקום הרבה יותר טוב משלנו. והלוואי ונהיה כמותה, בהתנהגותה. וודאי לי שהיא הייתה זאת שמעריכה ראשונים. ודאי לי שהיא הייתה זאת שמעריכה תחילה. ודאי לי שהיא הייתה זאת שמעריכה מה שעשו לה. לא מחליפה, לא בועטת, לא משנה. ודאי לי שזו הייתה אמא שלכם. כן, צדיק שלי. אז עוד דבר אחד שעכשיו אני שומע, שהיא אפילו נקברה ביום ההולדת שלה. היא כל כך אהבה את היום הראשון, ועדיין כל כך צמרמורות, שכיוונו לאמת של נשמתה של האמא, שהיא לא נפטרה ביום האחרון של השנה, או לפני, או שבוע לפני, זה כבר הסוף של השנה, היא נפטרה ביום ההתחלה שלה. זאת אומרת, כמו רבותינו הקדושים, משה רבנו לדוגמה, רבי יוחנן, הלל הזקן, רבי עקיבא, ביום שהם נולדו, שם הם נפטרו, כי הם אהבו את הדרך הישן, הם אהבו את ההתחלה, הם אהבו את הראשית. זה היה בשבילם אחרית. חיזקת אותי. קהל קדוש, אני מקווה שהתחזקתם. התחזקנו? מורן צדיקה, בסדר? אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מודה לכם שקראתם לי לבוא ביום כזה. אתה בסדר? כל מה שצריך ואפשר, בי נשבעתי, אני כאן. עד 120, עד שאני אהיה כאן בעולם הזה, מה שאפשר באהבה גדולה. הנה גם נכוון, שכל השיעורים של הארגון שלנו, שכל השיעורים שלנו, מעתה ועד עולם, יהיו גם לעילוי נשמת. רקל, פטריסיה, בת קלרה. בת קלרה. שכל שיעורי התורה שלנו וזיכוי הרבים שלנו, שמשתדלים בשיעורים לבוא עם מסור, עם מוסר, לחתוך בבשר החי, לסור מרע לעשות טוב, ואחר כך ממשיכים ברוך השם להיות צדיקים וחסידים. שכל השיעורים האלה שמחיים את המתים יהיו בעזרת השם לעילוי נשמתה של אמא שלך רקל, שבעזרת השם תקום בתחיית המתים ודאי לי, ותהיה מהראשונים, כשאהבה את הראשונים, מהראשונים תהיה. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה וצופה בנו בשיעור הזה בבית, לשיבה, השכרה, לכל מקום ומקום, לכל מטרה, כמובן שהיא אחת, לחיזוק עם ישראל ולהגדיל תורה ולהדירה, 052-977-1033. קהל קדוש, אני בעזרת השם רוצה, זה עוד לא בידיים שלי, בעזרת השם בעוד 3 שבועות יהיה לי ביד דבר שאני מאוד מתרגש לקבל אותו, וזה הספר הראשון שאני מוציא, וזה ספר שעכשיו עוברים עליו, כי יום שני הוא נכנס להדפסה, עוברים עליו אחרונים, הגאות וכל מיני, ואנשים קוראים ובוכים. זה ספר שאני רוצה לתת לך אותו לכל המשפחה שלכם במתנה ממני. וזה ספר שכנראה הוא יוצא לא סתם בזמן הזה. זה ספר שנקרא אמא והבן. זה ספר על הסיפור האמא והאין. זה ספר מאויר עם ציורים לילדים, לנוער, לבוגרים, להורים וילדים. ספר שאנחנו מוצאים אותו בראשון לתשיעי, אני רוצה לתת לכם אותו מתנה ממני. כדי שתקרא את הספר ותמיד תזכר שאמא יש רק אחת. אל תבכה, אל תבכה. הראשון לתשיעי זה 30 שלה? באמת שלה. אז אני רוצה לתת לכם מתנה את הספר הזה שייצא בראשון התשיעי. הראשונה שקיבלה אותו מתנה זה הבת שלי הקטנה. ואני מבטיח לכם שאתם תהיו אחרי זה, אני אתן לכם את הספר הזה מתנה ממני. אני אתן גם אותו בעזרת השם למזמינה של הערב, מורן הצדיקה, שעשתה הכל שנגיע לכאן, באמת במסירות נפש שמזכה את ישראל, ונגדיל תורה ונאדירה. זה ספר מרגש, זה ספר מיוחד, זה ספר שעבדתי עליו 4 שנים. איורים מיוחדים, כל איור ימים רבים. איורים, מלל, ספר שתהיה הזדמנות לכל ילד בחיים, אולי אפילו אחרונה אחת, להבין שאמא יש רק אחת. מי שירצה להזמין את הספר הזה, שיגיע אליו בראשון לתשיעי, במשלוח אקספרס או דרך הדואר, מי שירצה גם להזמין את הספר בלי קשר למה שאני פה אתן במתנה, באהבה ממני. מי שרוצה להזמין את הספר הזה כבר עכשיו במחירה מוקדמת, כי רק אחרי החגים הוא יצא בחנויות, אפשר אצלנו במחירה מוקדמת. מי שרוצה לתת את הספר 050, אפשר כבר עכשיו לשלוח הודעה ולקנות את הספר
050-90-80-989. נתניה, היה לי כיף לראות אתכם. סליחה ומחילה שבסיטואציה הזו. שניפגש רק בשמחות. שנדע ישועות ונחמות. ואני מקווה שהשיעור הזה באמת היה למורת רוחכם וחיזק אתכם. אותי זה חיזק, איך היה שיעור? בסדר? דיברנו מרבנו קצת. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך הבא להם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.